אני לא יכול, אני בחופשה. קיבלתי הטבות מישראכרט ברשת מלונות רימונים. רימונים על החדר, על טיפולי ספא ועל האוכל בעוד ביולי. כן, כולל כפל מבצעים. בקיצור, אין פרסומת ישראכרט, ביי. אמרתם רימונים, למה אתם פוס? רק ללקוחות ישראכרט, מגוון הטבות שיסדרו לכם את החופשה במשך כל חודש יולי ברשת מלונות רימונים. אכלס, אין על ישראכרט.